לא ברור איך הפך יום העצמאות לחג הבשר הלאומי, אבל גם השנה ייצאו אלפים לפארקים ולגנים וינפנפו. יום עצמאות כבכל שנה מסורת שנמשכת מזה 7 שנים. אנחנו עושים פעם בשנה צהריים שמוקדשים לאהבת הפחמים. הנתחים הם אותם נתחים שאנחנו משתמשים בהם פה ביום יום, ומגישים אותם על מחבתות ברזל בדרך כזאת או אחרת, באופן יותר כבד, עם רטבים ותוספות. ביום עצמאות אנחנו לוקחים את כל העניין הזה למקום הטיפה יותר קליל, ישראלי, יום עצמאותי. בחלקי פנים אין שום רטבים או כאלה, זה פלפל שחור גרוס ומלח גס, זהו. זה צריך להיות טרי. איך יודעים שזה טרי? כשזה מוצק ומבריק, כשזה מתחיל להיות כזה רופס ונמעך, זה כבר, זה אומר שזה לא טרי. את האיכות של הבשר, זה, זה, זה מה שמשחק, זה, זה שם, זה שם המשחק. אין סודות פה. בשר פשוט, בצל, מלח פלפל, קצת סנוברים וזה הכל. צריך יותר מזה? יום עצמאות זה יום שאנחנו מקדישים לעניין הגריל. עניין הגריל פה ביועזר הוא לא עניין יומיומי בכלל. הוא עניין חד שנתי על גבול הדו שנתי, כשבא לנו להתפנה גם בשביל עצמנו. לייבק, לבוא בצהריים של יום עצמאות, לשתות אלכוהול טוב, לאכול בשר טעים, ליהנות מיום שמש נחמד, בלי יותר מדי מחויבות והתחייבות, ללכת הביתה שמחים, מרוצים, שבעים, לשנת צהריים בריאה של יום עצמאות.